בואו נתאר לעצמנו סיטואציה דמיונית שמתפתחת בשנת 2030, שזה האופק שאליו כיוונו את הסימולציה שלנו. מתרחש סיבוב אלים נוסף בין ישראל לבין המדינה הפלסטינית. ממשלת ישראל מחליטה לשלוח את הצבא לבצע שורה של פשיטות עומק בלב ריכוזי האוכלוסייה, ולהשאיר את הצבא בנוכחות גבוהה, עד אשר יגמור לסיים את מה שקרוי בלשון הישראלית, אולי גם יקרא, ימשיך להיקרא גם אז, טיהור קיני הטרור. אלא שצה"ל סופג אבדות רבות, אמנם משקיע משאבים רבים בלוחמה של חימוש מדויק ובהפעלה של רובוטיקה, אבל עדיין מתעקש על נוכחות של מה שקרוי מגפיים על הקרקע כדי להפגין נוכחות גבוהה גם סמלית, וסופג נפגעים. זה מתחיל לעורר רגישות ודיון ציבורי, ובשלב כזה או אחר הצבא מדווח שיש לו קושי, הוא מתחיל לאתר קושי בלשכות הגיוס לאייש את מכסות הגיוס, אותן מכסות שהממשלה במסגרת המעבר לשירות מקצועי קבעה לו בחוק התקציב. אמנם ישנם ניצנים של התלהבות ללכת למלחמה הזאת בשטחים מצד צעירי ההגירה הסודנית וצעירים הישראלים שגרים במה שקרוי מובלט חברון, שנשארה שם לאחר ההסדר המדיני עם הפלסטינים, אבל בריכוזים אחרים ההתלהבות איננה גדולה. לאור זאת ממשלת ישראל מחליטה כהוראת שעה לשלם מה שקרוי תוספת שטחים, כלומר לשלם שכר לאותם חיילים לוחמים שישרתו בשטחים, ואכן אחרי זמן אנחנו רואים התאוששות בלשכות הגיוס, בעיקר גדלה הנכונות ללכת להתגייס באותם ריכוזים מוקי אבטלה בישראל. אמנם ממשיך הוויכוח הפוליטי, אבל הצבא יש אורך נשימה יותר גדול להילחם. הסיטואציה הזאת איננה דמיונית. היא מוכרת בחברות אחרות שוויתרו על גיוס חובה, והיא לא תדלג גם עלינו. הטענה שלי היא שהמעבר לגיוס שמוסדר באמצעות כוחות השוק יחליש את שליטת הקהילה הפוליטית בצבא, על הצבא, ויגביר את הפוטנציאל, או יצור תנאים לפוטנציאל לאגרסיביות צבאית. חשוב לעשות לרגע סדר עם מושגים שגם מרחפים בדיון הזה. ישנם באופן בסיסי, בינארי, שני מנגנונים שבאמצעותם ניתן להסדיר את הגיוס לצבא. המנגנון שמקובל בישראל הוא מנגנון שצריך לכנות אותו מנגנון אכיפת המדינה. המדינה היא זו שקובעת את מי לגייס, לאיזה פרק זמן, היא גם קובעת מי לא יגויס, בין אם על בסיס אישי, בין אם על בסיס קבוצתי. זה נכון, משה, של גיוס החובה איננו גיוס של 100%, הוא מעולם לא היה כזה, אבל הוא קיים עצם העובדה שיש למדינה סמכות לגייס, גיוס חובה. אבל היא מחליטה את מי לפתור ואת מי לא, ופתרה בהחלטות היסטוריות, קבוצות מסוימות, כפי שאנחנו מכירים. המנגנון השני הוא מנגנון של הסדרת שוק. אין יותר אכיפת מדינה, אלא כוחות השוק מכתיבים מי יגויס ומי לא, בהתאם לכוחות ההיצע והביקוש של השוק. כאשר מי שיגיע לצבא זה מי שהצבא יציע לו חבילת תגמול שהולמת את הציפיות שלו, ביחס למה שהוא חושב שהוא יכול להשיג בשוק העבודה האזרחי, גם מבחינת שכר, גם מבחינת תגמולים אחרים שאינם שכר, כמו תגמולים מקצועיים, סמליים ואחרים. ההבדל בין שני מנגנוני הגיוס הזה הוא הבדל מהותי. השאלות הן הרבה יותר חשובות מאשר השאלות, למשל, איזה סוג כוח אדם יקבל הצבא, שאלה לעיתים השאלות שעולות בדיון שהכלכלנים בשנים האחרונות מנהלים, כי הם הפכו לבעלי הידע הגדול ביותר מאשר מודל הגיוס. כשאנחנו מסתכלים על חברות מערביות שעברו את התהליך הזה של שינוי בגיוס חובה לטובת צבא התנדבותי, כלומר צבא שמבוסס על הסדרה של כוחות השוק, אנחנו רואים הרבה מאוד דיונים גם רטרוספקטיביים וגם לפני ההחלטה הזאת, שעוסקים בשאלות מהותיות, כדוגמת השאלות שבהן עסקנו כאן, שאחת מהן, זה רחב בכל ההרצאות כאן, איך ייראה מוסד האזרחות. כל דובריי נגעו בזה בצורה כזו או אחרת, ולכן רצוי שנעשה את מה שניתן לעשות, ללמוד קצת באנלוגיות ממדינות אחרות ולהבין מה יקרה לנו. צריך להבין שהמעבר מצבא שמבוסס על הסדרת מדינה לצבא שמבוסס על הסדרת שוק,
יש לו שלוש השלכות, אני מיד אתמקד בשלישית. ההשלכה הראשונה זה שינוי באופי היחסים בין המגויס לבין הצבא. בתנאים של הסדרת שוק, המוטיבציה להתגייס היא בראש ובראשונה מוטיבציה חומרית. אין זה אומר שלא יהיו גם מוטיבציות אחרות, פטריוטיות וכדומה, אבל בתמהיל שבין המוטיבציות האלה, המוטיבציה החומרית תהיה הרבה יותר חזקה מכפי שקיימת היום במודל של הסדרת מדינה. היחסים בין המגויס לצבא יהיו יחסים חוזיים חופשיים. גם אם יהיו מגויסים שיבחרו להתגייס בגלל אילוצים של מצוקה כלכלית, אבל בסופו של דבר אלה יחסים חופשיים, ולכן סוג ההקרבה היא וולונטרית. השירות לא יהיה עוד חובה אזרחית בסיסית, ודאי לא עליונה. התפקיד של מנגנוני תיווך שונים, כמו בתי הספר וגיוס, ילך ויקטן, ודאי ככל שהצבא יפעיל מנגנוני שיווק כמו ירידי תעסוקה וכדומה. תצומצם הפנייה לרשת החברתית שממנה בא המגויס במונחים של, של שיח רפובליקני, שכבר היום הולכת ומצטמצמת, משום שבראש ובראשונה הצבא לא יוכל יותר לתת זכויות רפובליקניות, אלא יותר ויותר זכויות של זכויות חומריות, בוודאי כאשר רק מיעוט יתגייס ולא ניתן להפלות לטובה את המתגייסים, כלומר להפלות לרעה את הרוב שאיננו מתגייס. ההשלכה השנייה היא הרכב הצבא. בשונה מהמנגנון של אכיפת מדינה, מנגנון השוק מגביר את שענות הצבא, בעיקר הדרג הלוחם שלו, אני מודה שזו תמונה אחרת שלו בדרג הלוחם, על קבוצות שהשירות מתאים למערך המוטיבציות שלהם. ואני מזהה בעיקר שלוש קטגוריות. לקבוצות המעמד הבינוני נמוך, שהצבא מציע להם תגמול חומרי ברמה שלא זמינה לחלק מהחברים שלהם בשוק העבודה. אלה קבוצות לאומניות, בעיקר דתיות ואיסלאמופוביות, כדאי שנבין שהבעיה בצבא איננה רק מהכיפות הסרוגות, אלא גם מקבוצות אחרות, שהמשימה הצבאית מתאימה לערכים האידיאולוגיים שלהם. וקבוצות מיעוט, שעדיין תופסות את הצבא כמכשיר לרכישת אזרחות מועדפת, או דימוי של רכישת אזרחות מועדפת, כמו נשים, קבוצות פריפריה, מהגרים, כולל מהגרי עבודה, שמתפתחים איזשהם מנגנוני אזרוח עבורה. צבא מקצועי מושך במידה פחותה, צריך להדגיש את המעמד הבינוני גבוה, בעיקר לדרג הלוחם, גם גברים, גם נשים. בעבר הבסיס החברתי של צבא האזרחים. איננו מרגיש להם זכויות חברתיות, ודאי לא כאלה שהם זקוקות להם במעמדם הנוכחי, הוא מעכב את ההתקדמות שלהם בשוק העבודה התחרותי, הוא מציע להם חבילת תגמול איכותה יותר ממה שהם יכולים להציע, לקבל בשוק העבודה. התרבות שלה, של הצבא, התרבות הארגונית שעומד בסתירה לתרבות הליברלית של בני הקבוצה הזאת. התהליך הזה שמרחיק מהצבא את המעמד הבינוני, בעיקר הבינוני העירוני, בעיקר ברובד יותר גבוה, זה תהליך שמזוהה בחברה הישראלית מאז שנות ה-80. המעבר מאכיפת מדינה לצבא מבוסס על ידי שוק, רק יעצים את התהליך הזה, יאפשר לקבוצות המבוססות לפתור את עצמם בשיעורים הרבה יותר גדולים והולכים מה שקיים היום, מבלי להסתכן בכך שהן מוצגות כמשתמטות או פושעות בצורה אחרת. וכאן אני מגיע להשלכה השלישית, שהיא החשובה ובה אני אתמקד, והוא שהשילוב של מנגנון שוק עם השינוי בהרכב הצבא, מעמיד אתגר משמעותי ליכולת לשלוט על הצבא, הטענה שלי שהמעבר לגיוס שמוסדר באמצעות כוחות שוק מחליש את השליטה של הקהילה הפוליטית על הצבא, מגביר את התנאים שמאפשרים אגרסיביות צבאית, וזה בהנחה שהזירה הגיאופוליטית תמשיך להציע לחברה הישראלית רפרטואר של אפשרויות שבין חיכוך אלים ואגרסיביות והסלמה לבין אפשרויות גם מתונות יותר. ואני אמנה ברשותכם מספר מחוללי הטיה כזאת. מחוללי הטיה. מחוללי הטיה. אמרתי משהו לא טוב בעברית? לא, אני רוצה להבין. סליחה? אוקיי, מחולל הטיה ראשון הוא שינוי הרכב הצבא. בהנחה, כפי שאמרתי קודם לכם, שהרכבו של הצבא משתנה לטובת הישענות גדולה יותר על נוצות במדרג חברתי נמוך, מאגרים ומגויסים שמונעים על ידי אידיאולוגיה, צריך להבין שהשינוי בהרכב הצבא הוא גם שינוי פוליטי. הוא שינוי פוליטי בארבעה רבדים שונים. קודם כל, מדובר בגיוס של קבוצות שההטייה שלהם היא הטייה מהמרכז ימינה. והקטנה של נוכחות המעמד הבינוני העירוני-חילוני, שנטייה שלו היא מהמרכז ושמאלה. ברובד השני צריך להבין שהקבוצות האלה לא רק שיש להם השקפה יותר ניצית, אלא גם מוטיבציה צבאית גבוהה יותר,
שנובעת מזדהות הגדולה שלה עם הארגון הצבאי, והטיה שמרנית, ככל שהצבא מציע לה קבוצות האלה תגמולים שאינם זמינים במקומות אחרים, ברמה נמוכה יותר. התוצאה תהיה הידלדלות של מסה קריטית של החיילים שיכולים לפתח התנגדות לאלימות ולעודד ריסון בתוך היחידות. ברובד השלישי, ככל שהצבא מאויש בקבוצות שהשירות מציע להם ערך, תגמול בעל ערך, כך קבוצות מתחדדת התחרות בין קבוצות על סטטוס בצבא. הן רוצות להפגין בינם לבין עצמם של יכולות להשיג הישגים, והישגים זה מבחן לוחמני, מבחן אגרסיבי ולא שום הישג אחר. זה גם בעיני חבריהם בצבא, אבל גם בעיני חבריהם שהם נשארו מחוץ לצבא, מתפתחת תחרות בין חברי הרשת, חברי הקהילה, חברי השכונה, בוגרי בתי הספר, אלה שהתגייסו ואלה שבחרו שלא להתגייס. ברובד הרביעי, שהוא לא פחות מעניין, חוזר למה שהזכירה קודם מרב מיכאלי, היכולת של רשתות שונות לנסות ולעשות קמפיינים גלויים וסמויים לעודד את חבריהם להתגייס, כדוגמת הקמפיין הסמוי שאנחנו רואים עכשיו של גיוס של דתיים לאומיים ומתנחלים למשטרה כדי לשנות את הרכבה. כאשר מנגנון איננו מנגנון של אכיפת מדינה עובר לכוחות השוק, היכולת של רשתות שונות לעודד גיוס כזה הוא הרבה יותר גדול, עם אינטרסים מאוד מאוד גדולים. המחולל השני הוא ששירות מקצועי מגביר את החברות, את הסוציאליזציה המקצועית הצבאית. זו תוצאה של הערכת משך השירות, הקטנת התפקיד, וצריך להדגיש את זה, זה לא כך מודגש היום, של התפקיד של כוחות המילואים. כל זה במשולב עם שינוי שכבר מתחולל, של שינוי במודל הקבע שמאחר את גיל הפרישה. התוצאה היא החלשת הסימביוזה של המגויסים עם החברה האזרחית. הבלשן נועם חומסקי, שידוע כימני שממתנגדי של מדיניות החוץ האמריקאית והישראלית, הגיע על רקע זה למסקנה כאשר הוא דן בצבא ארצות הברית בווייטנאם, ואני מצטט, ובווייטנאם הצבא של החם היה הצבא של גיוס חובה. אומר חומסקי, וייטנאם הייתה הפעם הראשונה בהיסטוריה של האימפריאליזם האירופי, שכוח אימפריאלי ניסה ללחום מלחמה קולוניאלית עם צבא אזרחי. מלחמה קולוניאלית היא ברוטלית, מרושעת ורצחנית מדי, מכדי שניתן יהיה לקחת את הילדים מהרחוב, משה מדבר על ילדים מהרחוב, ולשלוח אותם ללחום בסוג זה של מלחמה. יש צורך ברוצחים מאומנים כמו לגיון הזרים הצרפתיים. לזכותו של הצבא האמריקאי בווייטנאם יאמר שהוא התפורר, זה לקח זמן, אבל הוא לבסוף התפורר. כמובן לא צריך להיבהל, אנחנו לא לוחמים מלחמות אימפריאליות או קולוניאליות, בוודאי לא באופן מרושע או ברוטלי, אבל בכל זאת האנלוגיה הזאת שווה משהו. מחולל השלישי הוא שהשילוב של ההתמקצעות עם השינוי בהרכב החברתי של הצבא מגביר את רמת הלכידות של היחידה הראשונית כמו הפלוגה. היא פחות מגוונת מכפי שהיא תהיה מגוונת בנסיבות של גיוס חובה, והיא גם מושפעת פחות מרמה של תחלופה כבר, כי צריך לזכור שבצבא מקצועי משכי השירות באופן אינרנטי מוערכים. אנשים משרתים תקופות יותר גדולות. הלכידות של היחידה הראשונית היא לא רק מקור לעוצמת הצבא, כפי שהעבודה הקלאסית של שילס וג'נרל ויצרו כאשר תחקרו את שבויי הוורמאכט הגרמני, אלא היא יכולה להיות גם מקור להפרת משמעת, להתנגדות להיררכיה פיקודית, לקידום מטרות שלא עולות בקנה אחד עם מטרות הדרג הממונה, לקושי לחקור אי סדרים בשל שיבוש של דיווחים שיוצאים מהיחידות. כל זה נשען על עבודות אמפיריות שנעשו על ידי חוקרות, בעיקר חוקרות שבדקו את ההתנהגות של הפלוגה ושל היחידה הראשונית בנסיבות של לוחמה בעיראק, באפגניסטן, בקוסובו ובמקומות אחרות. מחולל הטעיה רביעי הוא הקטנת העניין שיגלו בצבא קבוצות חברתיות מבוססות. לכאורה, הרחקת הקבוצות המבוססות מהצבא מגבירה את הנכונות שלהם לבקר אותו. אמרה מרב מיכאלי, יש פה תהליך של דמיליטריזציה שאני מסכים איתו. הקבוצות האלה משתחררות מהזיקה שלהם לצבא, ודאי כבר אין להם אינטרס לרומם את מעמד הצבא כדי לרומם גם את מעמדם, אבל גם קורה דבר הפוך. העניין שלהם בצבא הולך וקטן. בוודאי ככל שהילדים שלהם והילדות שלהם משרתים פחות ופחות באתרים המסוכנים. העניין שלהם הוא יותר בתחומים שמעניינים אותם, קרי המשאבים הכלכליים של הצבא, כפי שמעניין את משלמי המיסים. זה סוג העניין שמפתחים גם בצה"ל בעשור, עשרות וחצי האחרונים, חלקים גדולים והולכים של המעמד הבינוני הגבוה, שמתעניינים מאוד במשאביו של הצבא, והם גם מזינים, כמו גם קהל הצרכנים, של דיונים מאוד ערים שמתרחשים על משאביו של הצבא, בין אם בדה-מרקר, בין אם בגלובס.
בעבודה חשובה שהציג חברי ג'ון פול וסקז, הוא הראה שמודל צבא חובה מגביר את רגישותם של מקבלי החלטות לחללים, שרבים מהם באים מהקבוצות החזקות, ויש לזה השפעה שמרסנת את המדיניות הצבאית. הכלל הזה עובד גם אחרת, ההפך. ההיסטוריון הצבאי אנדרו בסביץ', עד היום המבקרים של המעבר של צבא ארצות הברית לצבא מתנגבים, תאר את המשמעות של השינוי הזה בצורה ציורית, והוא אומר, כאשר הגיעה ההחלטה לפלוש לעיראק, הנשיא בוש, כוונה לבוש הבן, העניק תשומת לב מעטה לשאלה מה חשובים המצביעים באזורים המבוססים של מסצ'וסטס ושל קליפורניה. אנשים שם מזמן ויתרו, אומר בסביץ', על אחיזה כלשהי בצבא. אובדן העניין בצבא לא צומח בחלל ריק. בנסיבות של גיוס התנדבותי, הדרך של מתנגדי ההתנהלות הצבאית הוא מה שנקרא opting out, לצאת מהצבא, להימנע מגיוס, וכך גם להשפיע על נטייה לגיוס של הבן ושל הבת. לעומת זאת, בצבא שמבוסס על גיוס חובה, אכיפת השירות מגבירה את הסיכוי למחאה. היא משלבת בשירות גם את אלה שלא בחרו לשרת מרצון. היא מגבירה את הייצוג בצבא של קבוצות, כפי שאמרתי קודם, בעלות כוח ויכולת למחות. היא מגבירה את היקף האנשים שיש להם עניין בצבא ויוצרת יחסים חוזיים יותר בין ההנהגה לבין החברה שלפיהם ההנהגה צריכה לממש את ציפיות החברה המקריבה. לא לחינם בצבאות של גיוסי חובה אנחנו רואים פעולה קולקטיבית שיוצאת מתוך הצבא בינים של החיילים עצמם, כמו סרבנות וצורות אחרות, של מועמדים לגיוס, ראו תנועת התנועה נגד גיוס חובה בארצות הברית של וייטנאם, של המשפחות ורשתות חברתיות רחבות יותר, גם בארצות הברית וגם כמובן הדוגמאות שאנחנו מכירים היטב בישראל. הפיכת השירות הצבאי למוצר בשוק העבודה מחזקת את הנטייה למה שאלברט הירשמן קרא אקזיט, יציאה ופחות קול, והמשמעות היא שהחלטות לפריסת הצבא בתנאים של ביטול גיוס החובה יזכו לתגובה אדישה של תושבי רמת אביב, אם להידרש לאנלוגיה של אנדרו בסביץ'. המחולל החמישי הוא שהמעבר לצבא מתנדבים כרוך מטבעו בצמצום הצבא. יש כאן טרייד אוף מאוד מאוד ברור. צבא מתנדבים, צבא שכפוף לכוחות היצע והביקוש של השוק, הוא צבא יקר. זאת אומרת, עלות כוח האדם היא עלות יקרה, ומתפתח טרייד אוף ברור בין הגדלת העלות והנטייה לצמצם את מספר החיילים, אבל גם למקצע אותם, להעריך את משקי השירות וכדומה. יותר מזה, גם מתפתחים טרייד אופס נוספים שחשוב להגיד אותם. אחד הוא הגברת השימוש בטכנולוגיה, לרבות רובוטיקה. היא גם משתלבת עם אתוס אחר של הקטנת החיילים לסיכון. תהליך אחר הוא הגברת השימוש בחברות קבלניות במיקור חוץ לספק שירותים. בצבא ארצות הברית שלחם ושיטר בעיראק ובאפגניסטן כ-50% מהכוח. היום מבוסס על קבלנים ולא על חיילים. שיעור הרבה יותר גדול מכפי שהיה מקובל במלחמות העבר שאמריקאים לחמו. גם זה תורם להגברת הפוטנציאל לאגרסיביות. טכנולוגיה מגבירה את הנטייה ללוחמנות, לוחמנות היא מאפשרת פריסה מהירה של הצבא הטכנולוגי בלי מיקוח פוליטי רחב, ראינו את זה גם במקרה שלנו ביציאה למלחמת לבנון השנייה. היא יוצרת ניכור מרחק בין מפעיל הטכנולוגיה לבין קורבנו, עד כדי כך שהפצצת בית מגורים על כל מה שנגרם לכך איננה אלא מכה קלה באווירון, כפי שאמר, מכה קלה, יש איזה שתי גרסאות, בסדר, מכה קלה על זה אין ויכוח. הפעלה של קבלני שירותים, יש לכך גוף גדול של מחקר בהקשר האמריקאי של דבורה אבנט, מראה את התפקיד של הלובי העסקי בהשפעה על מדיניות חוץ, את היכולת הפיקוח הקטנה והולכת של הממשל על מה עושים אותם כוחות שמבוססים על ביקור חוץ. כמובן שהחיילים עצמם, מראה, מועסקים, הם לא כאלה שממלאים כיכרות של מחאה כשמתקעים בתופעה בעייתית, אלא יש להם עניין בראש ובראשונה להתפרנס. וכפי שאמרתי קודם, קטן הצבא בכלל וקטן העניין. מחולל ההטייה השישי הוא השינוי במערכת היחסים בין המגויס לבין המדינה ממערכת רפובליקנית לחוזית. צריך להבין שהגברת השימוש בתמריצים כספיים יש לה שלושה אפקטים. היא מפחיתה את העניין של האליטות בנעשה בצבא, שזה צבא של אוחזים במשלח יד ולא שליחי האומה. צריך להבין גם בהקשר להערות קודם של אורנה ושל מירב. אינני מדבר באופן דיכוטומי על כך שהמדינה לא אחראית יותר על הנעשה בצבא. היא אחראית על הנעשה בצבא כפי שהיא אחראית על כל שירות ציבורי אחר. ואולי אפילו יותר. אבל ודאי שהאחריות שלה יותר קטנה כאשר הצבא מוזן על ידי אנשים שבחרו לשרת בו, מכוח מכניזם השוק, מאשר כאשר המדינה כופה עליהם לשרת על פי צו מדינה.
לתת רק המחשה אחת, אחד הדברים שבלטו בשיח השכול האמריקאי במלחמה בעיראק, היה טענה שהושמעה כלפי אותה תנועה בהנהגתה של סינדי שיאן, האם השכולה שהפגינה מול חוותו של הנשיא בוש וגררה אחריה תנועת מחאה גדולה של הורים שכולים באופן תקדימי בתרבות הפוליטית האמריקאית. אחד הטענות שהושמעו כדי לערער את הלגיטימציה של סינדי שיאן היה שהיא וחברותיה בעצם מחללות את כבודם ואת זכרם של הבנים, מעט הבנות אבל בעיקר הבנים, שבחרו למות ובחרו במשימתם מתוך רצון חופשי. בעוד שכך שיש כאן דה-לגיטימציה של הניסיון של ההורים לדבר אחר כך בשם הילדים, הבנים וקצת גם הבנות, לטובת חזון של מלחמה אחרת, במקרה הזה הפסקת המלחמה, והתנועה של סינדי שיאן הצליחה לזמן קצר ובסופו של דבר התפוגגה. אפקט אחר הוא שבמערכת יחסים כזאת עניינו של המגויס הוא ביצירת פרנסה ולא במימוש סדר יום אידיאולוגי. לא לחינם בצבאות של גיוס התנדבותי, שיעורם של סרבנים קטן. אפקט שלישי זה שגיוס התנדבותי מאפשר לצבא לווסת את שיעורי הגיוס ותחות המגויסים באמצעות תגמולים כספיים. על פי הדוגמה שנתתי קודם לכן, כאשר יש מצב שהצידוקה של המלחמה והמחיר שלה שנוי במחלוקת, קטן הצורך לחזק את הלגיטימציה של המלחמה על ידי דו-שיח שהצבא, בעיקר הפוליטיקאים, מנהלים עם הרשתות החברתיות השונות, אלא תמריצים כספיים יכולים בהחלט לווסת את הביקוש לצבא במידה רבה מאוד. ולבסוף, בחולל הטעיה השביעי, הוא מיליטריזציה, הורי מיליטריזציה של השיח הציבורי. באופן פרדוקסלי, המעבר לצבא מבוסת שוק גם מעודד, לא רק מחליש, את השיח המיליטריסטי עם מאפיינים רפובליקניים. בהחלט יש עניין להציג את אותו מיעוט שמתגייס לצבא כאזרחים התקניים, מורמים אולי מאזרחים אחרים שבחרו לא לעשות לביתם אלא להקריב את עצמם בשדות הקטל על הגנת המדינה. וצריך להבין שיש לזה גם היגיון שוק. זה אופן שבו הצבא יכול לייצר מחדש מאגר של תגמולים סמליים שנותנים משמעות סמלית לשירות הצבאי, ובנסיבות האלה להפחית את הצורך בתגמולים חומריים. כלומר, זה מכניזמים שיש להם היגיון של שוק שמסייעים להוזיל את עלות השירות, ככל שמדברים גם אל הסנטימנט הפטריוטי של המגויסים. יתר על כן, בנסיבות האלה, ואני אומר את זה גם לכן אורנה ומירב, יש לצבא עניין לחזק את המוטיבציה הפטריוטית בתוכו, גם על ידי הישענות או טולרנטיות יותר גדולה לזרמים דתיים שנותנים משמעות עמוקה יותר, או לפחות מדפסת כזאת, לעשייה הצבאית. ראו את התיאוקרטיזציה בהקשר הישראלי כאשר אנחנו רואים שהשורות מדלדלות, או אם תרצו בהקשר אחר את התהליך שמכונה האבנגליזציה של צבא ארצות הברית, כאשר משימה נצבעת בעיראק או באפגניסטן כישו נגד מוחמד, והשתלטות גם של הכמורה, בתוך הכמורה הדתית הצבאית של האבנגליסטים, כמי שלכאורה אולי נותנים מענה טוב יותר, פטריוטי יותר, בנסיבות של צבא התנדבותי. אם נסכם, המעבר לגיוס מבוסת שוק ירחיב לאור זמן את מרחב הפעולה של הצבא. שינוי הרכב החברתי, החברות המקצועית צבאית, שינוי מנגנון היחסים בין המגויס לצבא, קטנת הצבא, השנה שלנו על טכנולוגיה ומיקור חוץ והמרצה של השיח המיליטריסטי, כל זה יעשה את הפעולה שלהם. כל זה כמובן לצד הצהרת בסיס הגיוס החברתי שמשליחה על הקטנת יכולתו של המעמד הבינוני חילוני לחולל פעולה קולקטיבית שתגביל את יכולתו של הצבא. זה צבא ללא סרבנים משמאל וגם לא הרבה מימין. זה צבא שקשה יחסית לבקר את הנעשה ביחידות שלו ללא שוברים שתיקה שגם היום קשה להם להתקיים, אבל בוודאי בצבא כזה. זה צבא עם היקף נמוך של כוחות מילואים, וגם אלה יהיו כוחות מילואים מקצועיים, שוודאי לא ימלאו כיכרות לאחר שירות מתסכל. זה צבא שיכול לנהל מלחמות קטנות ומושכות, כל עוד לא מעיקות על מושבן של הקבוצות המבוססות. וחשוב לי לומר, אין כאן סתירה לאותם תהליכים שאני מסכים איתם, שמירב הציגה, של חיזוק החברה האזרחית. יכולה להתקיים חברה אזרחית, אפילו חברה אזרחית לא מיליטריסטית. ועדיין לאפשר לצבא חופש פעולה גדול
כאשר עיסוקיו מסכנים בצורה פחותה את ענייניהם של האליטות, אלה שמזינות את החברה האזרחית. ולכן ההמלצה שלי לשמר לאורך זמן את המודל שמאפשר למדינה אכיפת גיוס, ולצמצם ככל שניתן את המעורבות של כוחות של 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 כוחות השוק, גם אם זה יחייב בדרגה מעבר למודלים בררניים ואחרים מתוך הנחה שאולי הצבא איננו זקוק לכולם, אבל בהחלט לשומר את כוחה של המדינה. בהתבטאות טלוויזיונית אמר לפני כמה זמן חברי סטיוארט כהן שמודל גיוס החובה מאפשר למדינה להנחיך את עצמה בכל בית לצבא, למדינה, ולקחת את הצל לצבא. אולי על רקע החינוך הסוציאליסטי, קומוניסטי שאני קיבלתי, הייתי אומר שאני מאוד מודאג ממצבים שבהם השוק דופק בדלת ולוקח את הצעירים, ולעיתים כשהמדינה עושה את זה, זה רעה קצת פחות פחותה. תודה רבה. שאלות, מתייחסויות פה ישירות לניירות שהוצגו. אולי נאסוף כמה ביחד ואז ניתן לכל מגיבה, להגיב. כן. דיברנו על חרדים, דיברנו על ערבים, דיברנו על נשים. מישהו נשכח בדרך, חבר'ה שקודם להגיעו שקראים נוער בסיכון, ובצבא נקראים מרכב, מרכז כאילו אוכלוסיות מיוחדות, והיום 4,500 איש בשער. אוקיי. כוח לא מבוטל. אוקיי. מתי השפעה של מעבר לצבא מקצועי? איפה הם יאמרו? הרי לא יגויסו, בכלל. שאלה, כן. עוד התייחסויות או שאלות, או כן, יאה. ניסים, ההתייחסות לחרדים הייתה למצב של הרחבת גיוס החובה לחרדים. השאלה היא שכמובן היא במצב של דווקא כקבוצה, במצב של גיוס התנדבותי, זאת אומרת, אין למשל. לאיזה קבוצה נמשכו, אבל אם זה יודע גיוס הכל כלכלי, או ש... כן, זה מפורט בנייר, אבל כן. אבל לא כל קרוס, לא כל קרוס. אה, תקשב של החרדים? כן. יש לי שאלה או תהייה לגבי המעבר, לגבי הפייפר של ניסים וסטוארט על החרדים. התחושה שלי ש... די הזנחתם את סוגיית ההשתתפות או הזיקה בין השירות הצבאי לבין ההשתתפות של החרדים בשוק העבודה. אפילו נדמה לי, אם אני זוכר נכון, ניסים, אתה השתמשת באיזשהו ביטוי כמו ההשתלבות בשוק העבודה של החרדים היא בעיה טכנית. זאת אומרת, היא לא לב ליבה של סוגיית השירות של החרדים. אני רוצה להציע כאן זווית קצת שונה ומידה מסוימת הפוכה. נראה לי שמבחינת היחסים בין הקהילה החרדית לבין יתר החברה בישראל, הסוגיה המרכזית היא הסוגיה של ההשתתפות של החרדים בזירה הכלכלית, בעיקר בשוק העבודה. העניין של השירות הצבאי, אני לא רוצה להגדיר אותו כסוגיה טכנית, אבל היא למעשה הפוליטיקה של הגיוס של החרדים נגזרת מסוגיית ההשתתפות של החרדים בשוק העבודה. זאת אומרת, אם במונחים של מידה שונה של מרכזיות בין שתי הסוגיות, אני אומר שהשיח, ולא רק השיח, הפרקטיקות סביב השאלה של גיוס או אי גיוס של החרדים בצבא, הוא למעשה נגזרת מהסוגיה המרכזית יותר, שהיא ההשתתפות של החרדים בשוק העבודה. והחשיבות הזאת, או המרכזיות הזאת, אני לא מייחס לה גם משמעות כלכלית במובן הצר. זה לא רק עניין של תמ"ג, זה גם עניין של היחסים היסודיים בין הקהילה החרדית לבין יתר החברה. אתה דיברת על הצבא ומונחים של כור היתוך. אם יש כור היתוך היום בחברה הישראלית, כור ההיתוך הזה הוא לא הצבא, אלא השוק.
אני לא טוען, עזבות, אני לא שופט את זה ערכית או נורמטיבית, אני לא יודע אם עדיף המדינה, עדיפה המדינה או עדיף השוק, אבל אם יש כאן קור היתוך, זה השוק ולא הצבא. זאת אומרת שבעצם ההשתתפות או אי-השתתפות של החרדים בשוק העבודה, זהו הגורם שיקבע גם דינמיקות פנימיות בתוך הקהילה החרדית וגם היחסים עם יתר החברה בישראל. עוד שאלה, התייחסות אחרונה, כן, בבקשה. אני חושבת שהיום קבוצה שמתווכת בצורה מאוד משמעותית ומביאה השפעות בשני הצדדים, פנימה והחוצה, לתוך הצבא ובתוך המדינה, זה האוכלוסייה של המילואים. מילואים. אנשי המילואים, ואני ככה שואל את עצמי במודל הזה, גם מה קורה להשפעה הזאת, מה המשמעות, אם אני מבינה נכון זאת, של הרבה פחות מילואים, איפה זה נכנס לתוך המילואים? אוקיי. ניסים, בוא תתחיל אתה, כי יש שתי שאלות. זה דבר על התנדבות. פרוסטיות. על ההתנדבות. סיכור של באמת המיקוד. אני מתייחס לצבא ולעבודה. זה על היותר מיקוד בסיפור של החרדים, אבל בתוך מודל של צבא מקצועי. אז אולי קודם השאלה הראשונה, אז כן התייחסנו לארבע אפשרויות של... או המשך גיוס החובה, ביטול גיוס החובה, גיוס פררני ושירות לאומי. הרחבת המסגרות, השירות לאומי, ואז הצבא יבחר מבין ה... ושקלנו את הפתרונות, הצרונות, האפשריות של, של כל אחד מהם. כאשר לגבי גיוס פררני, למשל, אמרנו שגם מבחינת נקודת ראות של הצבא וגם מבחינת ראות של החברה החרדית. לגבי גיוס פררני, לגבי... נקודת ראות של הצבא, אנחנו לא ראינו שיש כאן הרבה רווח, להפך, שכרו יצא בהפסדו. הצבא, בוודאי מבחינה כלכלית, הצבא יצריך להשקיע כל כך הרבה, וזה כבר נאמר, ותנאים מיוחדים עבור החברה החרדית, שמבחינת החברה החרדית, גם כן, אנחנו לא רואים בזה הרבה ברכה. גם אם ניתן היה לשכנע, וזה מאוד קשה, מסיבות אידיאולוגיות ותרבותיות, שניסינו שוב לתדבור עליהן, אבל זה גם זה ייצור מערך שלם של מחרים בתוך החברה החרדית שהם יהיו מופקדים על הצבת האוכלוסיות שהצבא יכול לבחור מהם. אם אנחנו נלך לניסיון ההיסטורי של המאה ה-19 כאשר למשל במזרח אירופה הצבא הרוסי הטיל מכסות על קהילות יהודיות מסוימות והקהילה הייתה צריכה לספק כך וכך צעירים לצבא הרוסי, ידוע מראש היה מי כן ילך ומי לא ילך. ילדי עשירים, ילדי רבנים, לא הולכו. וכאן יש מנגנונים וזה ישבש מאוד את המערך הקיים, העדים ממילא בתוך החברה החרדית. אבל יש התייחסות בפייפה לנושא הזה בהרחבה. לגבי הנושא של אנחנו חושבים, או אנחנו מציגים שלמעשה אולי זה הבדל בעניין של עגלה וסוס. לא שהגיוס תלוי בהשתלבות בשוק, אלא ההפך. מה שמונע, אחד הדברים הגדולים שמונע את ההשתלבות בשוק, זה עצם החיוב הזה, שאם אתה לא לומד בישיבה, אז אתה חייב ללכת לצבא. ויצא מכך שאחד הגורמים הבוטים ביותר בעד שמירת גיוס החובה זה דווקא הרבנים, ראשי הישיבות, שלהם יש אינטרס ברור, פוליטי וכלכלי ומה שאתה רוצה בשמירת המצב הקיים. וזה מונע למעשה את השתלבות של, של המגזר הגברי. עכשיו, יש לחצים אדירים בתוך ה... ועל זה באמת ניסים מרחיב את הדיבור בפייפר הזה, יש לחצים אדירים בתוך החברה החרדית כן להשתלב בשוק, וזה מסיבות של, של לחצים מאוד ברורים על משפחות גדולות שבאמת מתפרנסות לרוב בקושי רב, ויש לחצים, אבל כל זמן שיש גיוס חובה למעשה יש גם מחסום שמונע את זה. וזה תורם למחסום האידיאולוגי והתרבותי והדתי וכן הלאה של, של חברת הלומדים. אז אני לא חושב שנתחיל עם גיוס, עם השילוב בשוק העבודה, להפך. צריכים לטפל בבעיה קודם כל בחקיקה
הקיימת. שיוצרת את הזיקה, אבל לא גיוס בפועל של החרדים. כי אני הבנתי שמה שאתם מציעים זה גיוס בפועל של החרדים. אוקיי, טעות שלי. זה קיצור מאוד דרסטי של גיוס החובה. הרחבה באמת נושא המילואים, שזה באמת נושא קריטי. אבל לא... אני רק רציתי להוסיף למה שסטיוארט אמר, שאני לא זוכר, בדצמבר שעבר, בדיוק בדצמבר שעבר, פורסם ש-45% ממקבלי הפטור על סעיף נפשי מהצבא הם היו חרדים. זה בדיוק הציבור שלא רצה להיות יותר תלוי ברבנים, ולא רצה לקבל פטור מהצבא על בסיס תורת אומנותו, כי הם היו צריכים פטור מהרבנים שהם הלכו לצבא לקבל סעיף נפשי, ואז הם יכולים לעבוד, כי הם לא חייבים מבחינת הצבא. זאת אומרת, השיתוף פעולה פה בין המדינה לרבנים הוא פשוט מדהים. עכשיו, הלחצים הם לא רק מסיבות כלכליות, אלא מסיבות של רצון להשתלב בחברה, שזה צריך להגיד גם נכון לגבי החברה הערבית. יש רצון גדול בקרב ציבור צעיר במידה רבה להשתלב בחברה הכללית. לא בהכרח לנטוש את הלבוש או את השמירה למצוות, אבל כן להתערות וכן להיות חלק בחיים האלה. ובאמת הגיוס החובה הוא מצד אחד, ואגב, להפוך על הפוך אצל במגזר הערבי, דווקא האפשרות להתגייס, לא גיוס חובה, האפשרות להתגייס יכולה לספק את זה מהצד הערבי, אבל זה דבר שבטח יכול לתרום לאינטגרציה. אני אגיד משהו בקצרה על הפיל שבחדר שהוזכר כאן, הציונות הדתית. המודל שאנחנו רואים היום הוא תפיסה של הציונות הדתית בדרך קצת, הייתי אומר, מונולוגי, זאת אומרת, מאוד... כמשהו מגובש, וזה לא מדויק. בחברה הציונית דתית, היא אומנם חברה שחשופה למבנים אידיאולוגיים מאורגנים. יחד עם זאת, אפשר לראות בה בהחלט תהליכים שיכולים לפורר את המבנה הזה, והרבנים והמחנכים ערים לכך, כמו למשל תהליכי אינדיבידואליזציה, כמו למשל דווקא תהליכים של חרדיזציה, זאת אומרת, פנייה דווקא אל המודל החרדי, ודווקא התנתקות אולי מהמדינה, אולי אחד המקרים המפורסמים, זה המקרה של קהילת הרב טל, שהפכה להיות קהילה חרדית. וגם דבר נוסף, חלק גדול מהציונות הדתית היום נמצא במהלך מוביל של כניסה למעמד הבינוני, אפילו למעמד הבינוני הגבוה. ומהבחינה הזו אני מניח, וזה עוד צריך לחקור, שלא מעט תהליכים שמדברים עליהם בחברה החילונית גם יופיעו בקבוצה הזאת. תודה רבה ותיאבון.